מה נשמע אנשים יקרים וטובים שאני כל כך אוהב? אני שחר מהבלוג של פודיק ברגיל. היום אני הולך להראות לכם איך להכין שתי עוגות שמרים טעימות. הראשונה, עוגת נוטלה, אני קורא לה עוגת שמרים נוטלה פרימיום. יש בתוכה את החטיף של נוטלה בי רדי. גרסתי אגוזי לוז, פיזרתי לבפנים, על כל השוקולד. העוגה השנייה היא בעצם מין שבלול קטנצ'יק של נוטלה עם שברי עוגיות אוריאו וגם אגוזי לוז עם מלא חגיגה לפה וחגיגה לבטן. בואו נתחיל. לקערת המיקסר מוסיפים 770 גרם קמח שמרים, 250 גרם סוכר, 1.25 כוסות, כף אחת של אבקת משפר אפייה, 3 ביצים בגודל לארג', כפית אחת של תמצית וניל, 180 מיליליטר מים פושרים. מתחילים ללוש את הבצק, עוצמה רגילה 1 במיקסר, אחרי זה עוברים לעוצמה יותר חזקה, מוסיפים 175 גרם חמאה חתוכה לקוביות, מוציאים שעה לפני מהמקרר, שלא תהיה קרה מדי. אם היא נדבקת לפינות מורידים אותה בעזרת מרית או מזלג או מה שאתם רוצים. תמשיכו ללוש כ10 דקות לקראת סוף עלישת המלח כמובן. שימו לב, הבצק הזה מתאים לכ4 עוגות שמרים, 4. במתכון הבא אני אראה לכם עוד 2 עוגות אחרות שהכנתי מהבצק. לא רציתי להכין רק עוגות של נוטלה. מעבירים את הבצק לקערה מקומחת מעט, מלמעלה מוסיפים עוד טיפה קמח, ומכסים במגבת לכ-45 דקות. אחרי 45 דקות מוציאים את הבצק מהקערה, אפשר לתת לו 10 דקות במקרר, הוא יעבוד יותר טוב. מקמחים משטח עבודה, מחלקים את הבצק ל3 חתיכות. החתיכה האמצעית יצאה לי גדולה, ועשיתי ממנה אחרי זה עוד 2 עוגות שמרים אחרות שנמצאות בערוץ שלי בווידאו אחר. בינתיים טריק נחמד, תחתכו 2 קרטונים שנשארו מנייר סופק באמצע, תכניסו אותם אחד לתוך השני, תשימו נייר אפייה, קמחו משטח עבודה, קחו חתיכת בצק אחת, תרדדו אותה טוב טוב טוב, את השוליים תסירו בעזרת סכין כלשהי ותשמרו את השאריות בצד. לא לזרוק, תמרחו ממרח נוטלה על הבצק כמו שצריך בנדיבות. תוסיפו שברים של אגוזי לוז גרוסים, וכמובן חטיף נוטלה בי רדי, תשברו אותו ותפזרו גם כן על השוקולד שעל כל הבצק. ועוד אגוזים גרוסים נשארו לכם, תגלגלו את הבצק ותעבירו לגליל שהכנו מקודם, תכניסו למקפיל לכ-10-15 דקות, אחרי זה יהיה קל לעבוד איתו. בינתיים קמחו משטח עבודה, תוציאו את הבצק מהמקרר ותחתכו אותו באמצע ל2 חתיכות. תלפפו אותו כמו שצריך, תעשו צורת X, תלפפו, תעבירו לתבנית אינגליש קייק משומן בתרסיס חמאה. וגם כן על העוגה תרססו ותכסו במגבת להטפחה של עוד כ-45 דקות. בינתיים תקמחו משטח עבודה, תרדדו את הבצק השני. יש שם איזה חתיכה קטנה, אתם רואים, אל תדאגו, זה נוטלה, זה לא לכלוך, הכל בסדר. תחתכו את השוליים, תשמרו בצדדים, אחרי זה נשתמש בבצק הזה העודף. לרוז הלך בייגל למלוח המאולתר, כן? נשמור בצד. לא לזרוק את זה. יהיה פה רוז הלך מאולתר. תמרחו שוב פעם נוטלה בנדיבות. כל הבצק, אגוזי לוז גרוסים, שברים של עוגיות אוריאו, בנדיבות. תגלגלו ותיצרו מעין צורת שבלול, שבלול סבבי כזה. את השבלול הזה תעבירו לתבנית מרוססת בתרסיס חמאה בקוטר 18. תברישו בביצה טרופה, תכסו במגבת לעוד 45 דקות. תנו לזה לנוח, אחרי 45 דקות את המגבת מהעוגה הראשונה תורידו, תברישו בביצה טרופה ותעבירו לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות לכ-35 דקות לשלב אחד מתחת לאמצע. אחרי זה את השאריות בצק תיקחו, תעשו כדור, תרדדו אותו, תמרחו מחית של פרצל או בייגל למלוח. מטורף, אתם יכולים לגלגל וליצור עוגה או לגלגל ולחתוך, להוסיף כמובן שברי בייגל גם, לגלגל ולחתוך את זה. זה מה שעשיתי, מעין שהיא קומבינה כלשהי, מה שנשאר. האמת יצא, תראו איזה יפה זה נראה, זה יצא טעים גם, את האמת, יצא מגניב. תעבירו את החתיכות האלה לתבנית מרוססת בתרסיס חמאה, תכסו במגבת ל-45 דקות לאיזושהי הטפחונת סבבה. ואת העוגה של השבלול אחרי 45 דקות של הטפחה, קחו מספריים, תחתכו אותה טיפה, ותעבירו לתנור שוב פעם לכ-35 דקות, 170 מעלות. אחרי כ-35 דקות מוציאים את העוגה הראשונה, מברישים בסירופ סוכר, מכסים במגבת, מביאים לה להצטנן, נותנים לה לטמפרטורת החדר. לא נוגעים בה. מכסים במגבת, איזה יופי, תראו. מכסים את הדבר היפה הזה במגבת, ולא נוגעים, תנו לזה להתקרר. לא להתחנזר על זה ישר, תנו לה להתקרר. אחרי שגם העוגה השנייה נאפתה, גם כן סירופ סוכר,
מברישים, מכסים במגבת, גם כן נותנים לזה להצטנן, הכל טוב, לא לאכול ישר. עכשיו מטפלים באלתור הזה מקודם, לוקחים את המעין רוזלחים האלה של הבייגלה מלוח, מכניסים לתנור גם כן לכ-35 דקות, תלוי בתנור שלכם כמובן, אולי זה פחות, אולי יותר, מברישים בסירופ סוכר, מכסים, זה מוכן, אחרי זה בצלחות הסופי אני לוקח עוד רוטב של בייגלה מלוח של גולדה ונותן ככה שליחתות מלמעלה, תראו איזה עוגות יפות, הכל מוכן, לפנים, איזה עוגות, אבא לולו, איך אני אומר, עוגות של החיים, אחלה עוגות שמרים, אל תשכחו להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלי, תנו לייק לסרטון אם אהבתם, תלחצו לפעמון אם אתם רוצים לקבל התראה לטלפון הנייד שעולה מתכון חדש, תראו איזה שיוש בתוך העוגה, אבא לה, איזה שיישת יש פה. קיצור, אוהב אתכם המון, אני שחר, הנה העוגה שנייה, אחלה עוגה, ויאללה נתראה בסרטון הבא. דרך אגב, בסרטון הבא בעצם, עם הבצקים שנשארו, יש עוגת גבינה, שמרים בייגלה מלוח, ועוגת שמרים גבינה עם מוכמניות ודובדבנים. אתם חייבים להיכנס לערוץ ולהכין, חובה, חובה, חובה. זהו, אני סיימתי לדבר, שיהיה בתיאבון. אוהב אתכם.